טוב, קודם כל אני רוצה להודות לכל מי שנשאר, היה שווה לחכות לסרטונים האלה, נכון? לבמאי. ואני אקצר קצת בדבריי בדרך שאני אדבר יותר מהר. והסיבה היא אני לא יודע אם שמתם לב, התוכנית הייתה עד עכשיו שכוכבי המחלקה נתנו לכם סקירות רחבות על נושאים. אני בחרתי לסיום, ניצלתי את זכות הגיל והוותק, להתייחס למחלה אחת שאני עוסק בה כמעט 35 שנה בעצם, והמסר שאני רוצה להעביר, וזה גם בעזרת הקהל בהזדמנות זאת, שאפשר למנוע את המחלה הזאת, וזה דורש קצת הבנה והפניה לטיפולים הנכונים. אז כמו שאני אסביר לכם פה, התמותה מסרטן השחלה לא השתנתה באופן דרמטי בשלושת העשורים האחרונים, וזה נכון להרבה מאוד גידולים סרטניים. אתם יודעים שגורם התמותה מספר אחד אצל נשים, זה עדיין מחלת הסרטן, כל המחלות באשר הן, לא תאונות דרכים ולא מחלות לב. ולכן, בגינקולוגיה זה גידול מאוד בעייתי, שמאובחן מאוחר, אנחנו עושים ניתוחים מאוד מאוד רדיקליים, זה לא הבאנו לכם לראות הפעם, טיפולים כימותרפיים, טיפולים ביולוגיים, כל הדברים האלה מעריכים קצת את החיים, אבל לא משפרים את הריפוי, שני דברים שונים, הארכת חיים וריפוי הם שני דברים שונים. כמו שאתם רואים בטבלה הזאת, ביחס למחלות אחרות, זאת לא המחלה הכי שכיחה, באדום, אבל התמותה היא מאוד גבוהה, ויהיה נכון לכך בכל העולם. באופן יחסי בישראל לא רואים הרבה כל כך נשים, כבערך 400 מקרים חדשים בשנה, התמותה מתוכם מ-300, 75-80%, ואם נעשה את פעולת מנע הנכונה והיעילה, בארץ שלנו דווקא, נוכל להקטין את התמותה הזאת ל-100, וזה הישג ענק. משפט חשוב שצריך לזכור אותו, שנאמר לפני הרבה שנים על איש מאוד חכם, בנג'מין פרנקלין האמריקאי, הוא אמר, an ounce of prevention is worth a pound of cure, זאת אומרת, השקעה גם כלכלית במניעה של גרם אחד שקולה לקילוגרם בריפוי. אנחנו מוצאים המון כסף ורפואה על טיפולים רפואיים במחלה שאנחנו לא מצליחים לרפא. אם נשקיע במניעה במחלה הזאת, נשקיע פחות ונקבל תוצאות יותר טובות. ואצלנו הרופאים זה שינוי בחשיבה ושינוי בקונספציה, כי אצלנו מניעת מחלות זה בעיקר חיסונים, לשמור על ניקיון, לא יהיה חיידקים ודברים כאלה, סטריליות, אבל בעצם אנחנו צריכים להבין ולהראות שאנחנו מוכנים לעשות שינוי תפיסתי ולהגיע לכיוון של מניעת מחלות סרטניות, וזה יכול להיות נהדר. אני אראה לכם פה דוגמה של מקרה אחד, וממקרה אחד אפשר ללמוד הרבה. זה לא תמיד אומר על הכלל, אבל אפשר ללמוד הרבה. זאת בחורה בת 39, דוקטור לגיאולוגיה, בחורה מקסימה, נשואה ל4 וממוצא אשכנזי, בדרך כלל אישה בריאה. מה? סליחה. אוקיי, בהיסטוריה המשפחתית של האחותה נפטרה בגיל 31 מסרטן השד, סבתה נפטרה בגיל 41 כנראה מסרטן בבטן. בבירור גנטי נמצא שהיא נשאית של מוטציה של BRCA1, ודוקטור ארמון סיפרה לכם הרבה על זה ואני אקצר, היא הייתה במעקב של מרפאת נוגה שלנו, היא כבר עברה ניתוח כריתת שד דו צדדי כמניעה לסרטן השד של עצמה. אנחנו המלצנו בשל הנשאות הגנטית לעשות כריתת שחלות וחצוצרות, שזה הניתוח שאנחנו עושים, אבל היא רצתה עוד ילד אחד, ואף אחד לא יכול להגיד לה לא, ואין גם כללים מיוחדים בזה. ולכן היא ירתה בספטמבר 2010, היה לה מעקב הריון תקין, היא עשתה הרבה מאוד אולטרסאונדים, אתם יודעים שבארץ אנחנו אלופי העולם בבדיקות אולטרסאונד בהיריון, הכל היה תקין, היא ילדה במאי 2011. חודשיים לאחר הלידה היא באה למרפאה עם תלונות של כאבי בטן, נפיחות של הבטן ותיאורים דברים נוספים שאני לא רוצה להעלות אתכם בהם. עשינו בדיקות, לא היה דרוש לנו הרבה זמן כדי להבחן שיש לה גידול מפושט חודשיים אחרי הלידה. כל חלל הבטן היה מלא בגידולים, נוזל בבטן שנקרא מיימת ונגעים בכל כל הבטן כולה. עשינו לה ניכור של הנוזל הזה, שלחנו אותו לבדיקה, הבחנו את המחלה וראינו שאנחנו לא יכולים לנתח אותה כבר בשלב הזה. בגלל שהוא מחלה מפושטת נתנו לטיפול כימותרפי, שאנחנו קוראים לזה טיפול נאו-אדג'ובנטי. לפני הניתוח היא קיבלה את הטיפול, הייתה תגובה לא רעה בכלל לכימותרפיה. אחרי זה עשינו לה ניתוח וקראתנו את שארית הגידול שהייתה, הוספנו עוד כימותרפיה וחשבנו שהכל טוב. היא הייתה במעקב במרפאתנו ובדיקה בינואר 2013, הכל היה בסדר. בערך חצי שנה אחר כך הסמן בדם שנקרא CM125 התחיל לטפס. אני לא יכול להעלה אתכם בכל מה שעבר עליה מאז. בסוף 2013
היא נפטרה ממחלתה, זה 2 מהאבחון. אז לסיכום, יש לנו פה מקרה עצוב של בחורה בת 39, עם מחלה צפויה, נכון? חששנו שזה יקרה לה, עברה כריתה מניעתית של השדיים, רצתה עוד הריון וכמובן אף אחד לא יכול לעצור אותה, ותוך זמן קצר התפתחה המחלה. הסיבה המרכזית לכשל שלנו זה שאין לנו אבחון מוקדם במחלה הזאת. אין דרך לתפוס אותו מוקדם כמו שאפשר בסרטן שד, סרטן מעי או דברים אחרים. בעיה מאוד קשה. עכשיו, כמו שראיתם קודם, אני לא ארחיב בזה, הנשאות הגנטית בארץ, בייחוד אצל הקבוצה האשכנזית, היא מאוד מאוד גבוהה, ולכן אנחנו קבוצה שיכולים לעבוד עליה ולעשות את הדברים. זאת אומרת, אם אנחנו נזהה את הנשאיות החולות, ואנחנו נכניס אותם למעקב במרפאת נוגה שדיברנו עליה, בתקופת הפוריות, ונעשה משהו לפני שיתפתח הסרטן, נוכל למנוע את התחלואה הגבוהה שהיא בערך 50% לסרטן השחלות. הפעולה הכירורגי שאנחנו עושים זה כריתת השחלות והחצוצרות, וזה מפחית את התחולה בערך ב-95%, ולמה לא ב-100%? כי אנחנו לא יודעים בדיוק למה, לפעמים איזה גידול קטן כבר התחיל לפני שעשינו את הניתוח, וברפואה בכלל אומרים שברפואה כמו באהבה אין תמיד ואין אף פעם. אני רוצה להזכיר, גם בסיפור, תזכרו טוב טוב שהמעבר של המוטציה הגנטית, של הפגם הגנטית, יכולה גם לעשות דרך האבא. נעשה פה סקר יוצא מן הכלל בשערי צדק, בהנהלתה של אפרת להד, על גברים שבאו לכאן לעשות ביקור או טיפול, ודרכם רצינו לזהות משפחות. זה היה מדהים כמה גם הרבה גברים נשאים מסתובבים, לא יודעים שיש להם נשאות במשפחה, לא שאלו אף פעם ממה נפטר מישהו, ודרכם אפשר להגיע לבנות המשפחה ולעזור להם למנוע את המחלה. אז תזכרו שזה לא רק דרך האמא. וכמובן השכיחות של הנשאות היא 2.5%, זה אחוז מאוד מאוד גבוה, אני מקווה שאתם מבינים את זה, שזה לא משהו קליל. נכון שבעבר היינו מתייחסים מתי חלתה בת במשפחה, באיזה גיל ובאיזה מוצא ומה הסיפור המשפחתי, אנחנו לאט לאט מבטלים את כל הסיבות האלה ומשתדלים לזכור ולבדוק כל אישה שאפשר, וכמה שיותר בדיקה יותר טוב. את כל החולות אנחנו בודקים למוטציה, וכל מי שבמשפחה מספר משהו צריך להפנות אותו לייעוץ גנטי ולהרבות בבדיקה ככל שאפשר. זו בדיקה יחסית פשוטה, נפוצה, ורק אתמול סיפרה לי איזה מישהי ממעבדה פרטית שיש היום כבר בדיקה שתבדוק 19 גנים, לא רק BRCA1 ו-BRCA2, אלא עוד גנים אחרים, כמו שראיתם במצגת הקודמת, והבדיקה תעלה בסך הכל 5,000 שקל, שזה כלום, וזה עוד יהיה עוד פחות עם הזמן, והתהליך הזה ילך ויתפשט. אני רוצה להזכיר מחקרים חדישים במיוחד של 3-4 שנים האחרונות, שגם הוכיחו לנו בצורה מאוד יפה, ולא ניכנס לעומק כאן, שהגידול בשחלה כנראה מתחיל בחצוצרה, והיא החלק החשוב בעניין הזה, ולפעמים אנחנו עושים ניתוחים בשני שלבים. בשלב הראשון כורתים את החצוצרה לכמה שנים, עד שהאישה הולכת לטיפול מלא, ואז כורתים את השחלה. אני רוצה שתדעו שגם זאת דרך אפשרית. אפשר להגן על השחלות מפני התפתחות הסרטן על ידי שימוש בגלולות למניעת הריון, הריון עצמו והענקה, כל הדברים האלה מונעים את הביוץ שדוקטור הולצר כל כך שוקד לעבוד עליו, אנחנו מונעים אותו, ובזה אפשר להקטין את התחלואה באופן משמעותי. עכשיו, כשאומרים על מחלות גנטיות בילודים, מה ששמעתם מדוקטור ארמון, יש כל מיני מחלות, ואפשר לעשות את זה בדרכים שונות, וכמובן שזה דורש גם הפסקת הריון, כמו מחלות קשות כמו טייזקס, איקס שביר וכו'. האם זה מתאים גם לבעיה של BRCA? כי BRCA זאת לא מחלה שקורית לכל מי שנעשה את המוטציה, גם לא ברור, גם לא לכל המפתחות אותה, וגם מתחילה בגיל מאוחר, וכל אחד חושב, אולי עד שהילד שלי או הילדה שלי תגיע לגיל 50, כבר לא יצטרכו טיפולים. אז המצב הזה הוא קצת שונה. אז היא פוגעת בגיל מבוגר, ולא כולם יכלו, יש קצת טיפולים מונעים, אולי יהיה בעתיד איזה סיכוי לפתור את זה, ולכן יש אנשים שנמנעים מבדיקות גנטיות לפני ההיריון או בזמן ההיריון. משום מה, ה-PGD, וזה לא משום מה, זה משום שהתהליך הזה הוא הרבה יותר מתוחכם, ה-PGD נותן מענה לתופעה הזאת, הבדיקה הטרום השרשתית, ובדרך הזאת, על ידי הפריה חוץ גופית, גירוי השחלה כמו שראיתם, שאיבת ביציות, הפריה כלשהי, ובדיקת העוברים עצמם, אפשר לבדוק אם העובר במבחנה הוא נשא או לא, ולהחזיר רק עוברים בריאים לרחם, ואז למנוע את העברת המוטציה מדור לדור, לעצור את השושלת הרעה הזאת של התחלואה, וזו דרך מניעה מאוד מאוד ייחודית בכלל למחלות סרטניות, ובשערי צדק היא זוכה להצלחה גדולה מאוד ללידה של ילד בריא.
אז בשערי צדק עשינו עד היום, טיפלו בנו, אצלנו פה 45 זוגות כאלה למרפאת ה-PGD, 24 זוגות הגיעו לבצע את זה, ואני עובר לשורה התחתונה שבדרך הזאת נולדו 32 ילדים בריאים למשפחות עם מוטציה, ובעצם זה כבר לא יעבור הלאה. אז אם תחשבו שזה יעשה יותר ויותר, אנחנו נוכל לבלום את התהליך הזה ולהגיע להישגים מאוד מאוד גדולים, ואנחנו ברמה עולמית מובילים את התהליך של מניעת סרטן בטכנולוגיה הזאת. אני אסיים בסיפור האחרון על בחורה שהיא היום כבר בת 30, זה היה ב-27 כשהצגנו אותה, היום היא אם לשניים, היא בריאה. בגיל 16 הבחנו אותה כנשאית של מוטציה שנקראת BRCA עם המספר, לא חשוב, כי אימא שלה הייתה החולה הראשונה בשערי צדק שהושפזה עם סרטן שחלה, ובדקנו אותה בדיקה גנטית, זה היה בשנת 93 או 4, אז התחלנו לעשות פה בדיקות כשפרופסור להד הגיע לכאן. האמא נפטרה בגיל 38, ולסבתא מצד האמא היה סרטן שד, וכולן נפטרו, ומגיל 16 נתנו לטיפול בגלולות למנוע את סרטן השחלה. היא הייתה במעקב אצלנו עם בדיקות דם ל-CM125 ואולטרסאונד, בדיקות שד, המלצנו להמשך טיפול בגלולות עד שהגיעה לגיל 30 ושקלנו מה לעשות הלאה. בגיל 29 היא התחתנה והיא פנתה לעשות PGD אצלנו. התהליך לא היה פשוט, לא תמיד זה מצליח כשכולם רוצים, לקח קצת זמן. בסופו של דבר לא היו עובריות נקבות בריאות, רק חולות, נשאיות, ומכיוון שההצלחה לא הייתה גדולה, בחרנו תינוק זכר אחד, עובר זכר אחד, נשא. אותו החזרנו לרכב והוא נולד ילד, נחמד וצעיר ומתוק, אבל הוא נשא של המוטציה ולא הצלחנו פה למנוע את המעבר, אבל לפחות הסיכון שלו מאוד נמוך. בגיל 31 היא אמרה שהיא רוצה עוד הריון, תזכרו שאימא שלה חלתה בגיל 35, כבר התחיל להיות השעון מתקתק, אז החלטנו, ואז כבר, מאז שהיא התחילה את הסיפור ועד עכשיו, סיפור החצוצרה נכנס לתמונה, אז עשינו לה ניתוח ראשוני וקראתנו את החצוצרות, והיא עשתה את הניתוח והחצוצרות היו בריאות, ואז עשינו לה PGD נוסף, הפעם הצליחו להפרות את העוברים ולזהות נקבה בריאה, שהוחזרה לרחם ונולדה בת, אז יש לה בן ובת והיא שמחה ומאושרת. אחרי הלידה היא עברה עוד ניתוח בשערי צדק של כריתת שד מניעתית, כריתת שחלות מניעתית ושחזור השדיים בניתוח פלסטי. אז האישה הזאת מדגימה, היא באמת מבחינתי גיבורה אמיתית, צריך גם לזכור שברמה הסוציאלית היא הייתה בת יחידה, האבא לא היה, וליוויתי אותה מגיל 16 כשהיא הייתה מוכרת כרטיסים בקולנוע סמדר, ועקבתי אחריה כל השנים האלה, חברה גדולה שלנו ואני מעריץ אותה על האומץ לעבור את כל התהליכים האלה, ולו כדי למנוע מילדיה את כל מה שהיא חוותה, וזו באמת הישג גדול. אני מסיים פה ורוצה להודות לכם שבאתם, לחברים שלי שנרצו כל כך יפה, ונענה בקצרה על כמה שאלות. תודה רבה.